יש לנו כאן עוד סטנדאפיסטית אחת מדהימה, מיכל שם טוב, שהיא מלכת רדיו דרום, והיא יותר שומעים אותה יותר מאשר את אליקו, שומעים אותה, יש לה רייטינג מטורף לבחורה הזאת. עשתה הסבה מקצועית מקצינה בכירה בצה"ל לסטנדאפ. עכשיו המיקרופון שלך, יפה שלי. אין לכם מושג כמה אני אוהבת האישה הזו, ועכשיו תבינו למה. אהלן, לפני שאני רק אדבר על אודטה, אני אפתח סוגריים ואגיד שכל החיים אמרו לי שאישה לאישה זאב. אתם מכירות את זה? נכון? אמרו לכם שנשים, זה קשה לעבוד עם נשים, ונשים מחפשות יותר וקשה וזה. אני אגלה לכם סוד, למרות שאני אישה מאוד אוהבת גברים, כל חיי קודמתי על ידי נשים, בכל מסגרת שהייתי. גם בצבא, גם בחיים האזרחיים שלי, אני עושה המון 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 כסף למסגרת שאני נמצאת בה היום. אני אומרת המון כסף, זה המון כסף, כמה מאות אלפי שקלים בחודש אני עושה, וקודמתי רוב חיי על ידי נשים. עכשיו, עוד משהו להוסיף, דינה אור עמדה פה, סטנדאפיסטית מצחיקה, איך היא? אחת הנשים הכי מצחיקות בארץ, ויש לה כל כך הרבה בעיות, אם אנחנו נשמע לה קולות השליליים, איפה עדי שאמרה את זה, סינדרלה, כל כך הרבה דברים שליליים, היא גם לא בגיל שמתחילים לעשות סטנדאפ, היא טיפה יותר מגיל 20, היא גם אישה, שזה מקצוע מאוד מאוד גברי, והיא גם, אתם יודעים, כאילו היא לא מסתובבת בפורט סעיד ובסלון ובצפון אברקסס. והנה היא עושה סטנדאפ, היא אחת הסטנדאפיסטיות הכי מצליחות בארץ, והכי מצחיקות בארץ, והכי מוערכות בארץ, ואת הבמה הראשונה שקיבלתי בסטנדאפ, בין הבמות הראשונות, זה רצתי בהופעות עם דינה אור. אז אישה לאישה, מלכה, באמת. אז זה דינה, סגרנו את קפסולה דינה ונשים באופן כללי, ועכשיו נדבר קצת אודטה. אודטה, פגשתי אותה בבית קפה לחם ארז, כל מי שנפגש איתה, נפגש איתה שם, קרוב מאוד לבית שלה, כי אודטה אוהבת שתנוח לה. אודטה מזמינה את הטוסט כמו שהיא אוהבת, קשה, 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 קשה. תעשה אותו צנים בבקשה, כי זה עובר לה יותר טוב. אודטה אוכלת רק מתי שהיא רוצה, ומתי שהיא לא רוצה, היא לא תאכל, לא משנה מה שימו מולה. לפעמים היא תיקח רק ביס קטן, לפעמים היא תיקח יותר מביס קטן. היא אף פעם לא מתחרדת על מה שהיא אוכלת, כי מה שאוכלים זה מה שרצינו. אחרי זה נטפל במה שצריך אחרי זה, אם צריך לחזות. לקח לי שנתיים של חברות אינטנסיבית עם אודטה, כדי שהיא תאמין לי שאני בסדר עם איך שאני נראית. ועד היום, מדי פעם היא זורקת לי, נו יום יבוא תביני ששמן זה לא טוב, רזה זה מצוין. יש לה את זה מדי פעם, אבל היא משחררת לי את זה לפעמים. יש לה את זה, היא משחררת לי לפעמים. ולמדתי עם אודטה המון משפטים, חלק מהמשפטים נזרקו כאן בחלל החדר, ואני אשתדל לא לחזור על משפטים שנאמרו, אבל יש שתי משפטים שלא נאמרו כאן, ואני מאוד מופתעת שהם לא נאמרו, כי הם המשפטים החזקים שלי. משפט אחד זה מיכל חמודה, בואי, למדת תובנה, בסדר, אודטה באה, לימדה אותי תובנה. ואז אני באה אליה למחרת ואומרת לה, רגע אודטה, התובנה הזאת לא התיישבה לי טוב, זה לא, את אמרת לי שאסור לי לעשות את זה, ואני עושה את זה, כאילו את מה שאמרת לי, וזה לא קורה. אז היא אומרת לי, חמודה מיכל, בואי תקשיבי. חמאה על לחם זה טעים, חמאה על השטיח פחות. זאת אומרת, בואי נניח את התובנה הזאת במקום הנכון, ולא נשים אותה במקום הפחות נכון, כי אז היא לכלוך. זה אחד. אז כאילו אם נגיד סתם, לדוגמה, יש לך איזו אנרגיה מתפרצת כזאת, והאנרגיה הזאת מתפרצת מדהים, ובכל מקום היא פותחת לי דלתות, ופותחת לי עסקאות, ואני מרגישה שאני מגשימה את עצמי, ואני בזון שלי, אז בואי, כשיש לוויה או בית עלמין, פחות. בסדר? בואי רק תביני איפה זה עובד יותר, איפה זה עובד פחות, וכאילו שזה יהיה בסדר. התובנה השנייה שאודטה לקחתי ממנה, באמת מבין ספרייה ענקית כזאת, תדמיינו לכם שיש מסביבכם מלא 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 תובנות, ושלפתי עוד אחת שאני חוזרת עליה המון בחיי היום יום שלי, גם בתוכנית ברדיו, שאגב את לא מעודכנת, אבל כבר עברנו את דידי, אבל לא חשוב, רק באחרון ועוד מעט נגיד. שהיא אומרת דידי. אבל רגע, יש עוד סקר עכשיו צריך להגיע, אז אני מקווה שלא עשיתי 5-5 מבוטל, טפו, שום, בצל, וכל הירקות עם כל הסלט, 5 צבעים כמו שאודטה אוהבת. אז נכון, גם את זה לימדה אותי. אז התובנה השנייה שהיא חשובה, ואני אוהבת אותה, זה שהיא לימדה אותי לא לקשור משני ראשים צמה אחת. שימו לב איך מיכל כמו דינה אוהבת לסבך את העניינים, אבל מה זה לסבך את העניינים? יש תובנה, יש תובנה. אני לוקחת את הקצה של התובנה הזו, ואת הקצה של התובנה הזו, ביחד נוצרת תובנה חדשה שלא קשורה למציאות בכלל, אין שום קשר לדברים, צריך לעשות הפרד ומשול בין התובנות, עושה מזה תסביך, יוצא לי בלגן, ואז אודטה אומרת, עצרי,
שלא יתקשה לך בטון על זה. עצרי. והיא בולמת אותי ועוצרת אותי, ודוגמה אחת אני אתן. וניסיתי ככה רק לגעת באודטה, דוגמה אחת, אני אתן את הדוגמה של האודישן. אני מיכל, אני מצליחה כמעט בכל דבר שאני עושה. באמת, הייתי קצינה מצטיינת בירוקים, עברתי לחיל האוויר, הייתי קצינה מצטיינת בחיל האוויר. אני לא יודעת מה קרה לי, נראה לי דיכאון שאחרי לידה, אחרי הבת השנייה, לא אספר לכם את כל הסיפור, עד היום הוא לא מאובחן, יכול להיות שאני עושה אותו עוד. והחלטתי להשתחרר מהצבא, לא היה לי שקל לעבור את הכביש, היום אני עושה המון כסף, וברוך השם, תודה, תודה. ואני עושה, מגשימה את עצמי, אני חיה את החלום הזה שעדי מספרת עליו, יום יום שעה שעה. אבל בשעה ורבע לפעמים זה לא הולך. לדוגמה, אני מיכל שם טוב לא עוברת אודישנים, לא מצליחה לעבור אודישן, איכשהו לא מצליחה לקפל את עצמי לתוך 5 דקות, לא מצליחה ברעיונות עבודה, מלכת עולם, מצליחה בכל מקום, מה שנותנים לי לעשות אני הופכת אותו זהב, תתנו לי חרא בלבן, אני הופכת אותו להרים וגבעות, אני ממש ממש טובה בכל דבר שאני עושה, ומעולמות תוכן שונים, לא מצליחה לעבור אודישן, איך יכול להיות? כל תפקיד שעשיתי בטלוויזיה זה היה מישהו שבא ואמר לי בואי מיכל תעשי את זה בלי אודישן, איך יכול להיות? אני טובה בלשחק, אני טובה בלעשות, אני טובה בסטנדאפ, אבל לא עוברת אודישנים, מה הסיפור שלי? אז אמרו לי תשמעי, את צריכה להתמיד, מישהי פה אמרה, להתמיד, התמדה זה ילך לך. אז אני מתמידה, אני הולכת לאודישנים קבוע ונכשלת קבוע. מדהים, מתמידה, באמת, ואני קמה בבוקר ואני מתאפרת ואני עושה פלורס ושמה דאודורנט ושמה, פשוט לא מצליחה לעבור. ואני עושה הכל, אני מגיעה עם אנרגיות כאלה, לובשת את זה, מתחילה עם הבן אדם שעושה לי אודישן, וזאת בחורה בכלל, והיא כבר לא קיבלה מחזור מכיתה ג', אין, עושה הכל. לא עוברת אודישנים. יום אחד, כמו איזה מפגרת, אני נוסעת באוטו, לאודישן, יודעת שאני נכשלת. אגב, אני גם עושה לעצמי, בגלל שאני בחורה חכמה, אז אני גם עושה לעצמי אנטי קליימקסים. אני מגיעה לאודישן, אני יודעת שאני נכשלת, אז אני קובעת ארוחה בדיקסי עם חברה. שיהיה כיף, לאכול את הכישלון, שיהיה בכיף, בתענוג. אז אני מתקשרת לאודטה בדרך, ואני אומרת לאודטה, מה העניינים כפר עלייך? אומרת לי, בסדר, מה איתך? אני אומרת לה, הכל טוב. איפה את? אמרתי לה, בדרך להיחשל, הכל בסדר, אני בדיוק על כביש מהיר. אומרת לי, למה בדרך להיחשל לי ילדה טובה ויפה שלי? ואודטה יש טיפולים של 20 שניות, לי ולה, הפרעת קשב וריכוז. אין יותר מ-20 שניות טיפול, אבל זה טיפול לכל החיים, מכונן, זהו, מאותו רגע אני עוברת אודישן, בואו תקבלו את הטיפול. אומרת לי הבחורה, למה אני לא הולכת להיחשל? אמרתי לה, אודישן, את יודעת, אני לא עוברת אודישנים. למה מיכל את לא עוברת אודישנים? אמרתי לה, מה? 5 דקות אני אראה שאני גם יפה, גם מוצלחת, גם חכמה, גם עושה כסף, גם מרחה, גם זה, איך, אני לא יכולה, אז אני נכנסת, כמו ארנבת מבוהלת מול פנסים. אוקיי. אודטה עושה את ההדגמה יותר טוב, אז אודטה אומרת לי, תקשיבי מיכל, תגידי, התפוקה, תעצרי, תחזרי הביתה. אני לא יודעת אם את זוכרת. אמרתי לה, מה זאת תעצרי, תחזרי הביתה? אמרו לי, תשתדלי, בסוף תצליחי. ואחרי, גם הייתי איתה בכל מיני מקומות, fake it till you make it, fake it till you become that, עשיתי כבר את כל הריקודים והפרופגנדות סביב הדבר הזה. עשית או fake it, אוקיי. עשיתי, אז היא לימדה אותי שאני קושרת, ואז היא אמרה לי, תקשיבי מיכל, את בכלל לא הולכת לעבור אודישן, את הולכת להיפגש עם בן אדם, how do you do, מה העניינים, מה קורה, מה המצב, איך אני באנגלית, תראי דינה, אני בסדר? תרחיקי את היד מדבורה, הוא בא עם האמא האדום, תנוחי, טוב ממי? את לא צריכה את כולם, אפשר להשאיר, קצת, בקטנה, בסדר? איזה מצחיק, הוא כל כך קרח ומבריק, זה כמו השח שנשען עלייך עכשיו. אף פעם לא נשען עליי השח. השח של בעלי נראה פחות טוב, אני חייבת להגיד. בכל מקרה... סליחה, לא התכוונתי, סליחה. כן. אז המשפט האחרון, אני אומרת לאודטה, מה את אומרת? אז היא אומרת לי, מיכל, נכון כשאת רואה בן אדם, אז הוא מת עלייך בשנייה הראשונה? אני אומרת, כן, אבל זה לא בן אדם, זה אודישן, הבחורה הזאת זה אודישן, זה לא בן אדם. היא אומרת לי, לא, זה בדיוק העניין, זה בן אדם. זה בדיוק כמו המרואיין או ברדיו, שאת לא מסתכלת עליו ככה, למרות שהוא אולי יכול להיות ראש הממשלה, כי את גם אותו מראיינת. את לא מסתכלת עליו ככה, את אומרת, הוא מרואיין, עכשיו אנחנו שוברים קרח, הכל טוב. אז למה עליה את מסתכלת אחרת? מי היא? מה היא? את באה להיות מיכל שם טוב. קטן, לא גדול ולא קטנה. לא ההיא המוזנחת מערד, זאת שהייתה שמנה ואמרו לה שהיא לא תצליח בכלום, וגם לא זאת שיש לה רייטינג והיא עושה מלא כסף והיא מצליחה. את מיכל, כמו שאת אומרת שלום לדבורה, כמו שאת תגידי שלום לעדי, כמו שאת תגידי שלום לכל הנסיכות שנמצאות כאן, את רק מיכל. הלכתי לאודישן הזה, עברתי את האודישן הזה, ומאז אני עוברת כל אודישן. משפט אחד, סידר לי את כל החיים, פשוט סידר לי את החיים. אודטה, את מתנה אמיתית בעבורי, את בוודאי מתנה אמיתית לאחרות. המון שיחות על זה שהגיע הזמן לקפוץ למים ולעשות את זה, כמו שאת רק יודעת, אלוהים יודע כמה יש לה לתת לאישה הזאת. תודה רבה. איזה כיף.